מסכת חולין, דף ק"י, עמוד א', כי סליק רבי אלעזר. הגמרא ממשיכה לדון בנושא הכחל, העטינים של הבהמה שיש בהם את החלב, מה צורת ההכשר, אם מותר לאכול אותם, אסור לאכול אותם. כי סליק רבי אלעזר, כשרבי אלעזר עלה לארץ ישראל, אשכחה לזעירי, הוא פגש את זעירי. אמר לי, שאל רבי אלעזר את זעירי, איכא תנא דעתניה לרב כחל? האם יש פה איזה תנא, אולי אתה יודע מי פה מחכמי ארץ ישראל, שנה לרב את הדין של כחל? בעמוד הקודם, דף קופצת עמוד ב', הגמרא הביאה מאמר של רבי זרע בשם רב. המשנה אמרה שהכחל קוראו ומוציא את חלבו, לא קראו אינו עובר עליו. בא רבי זרע בשם רב ואמר, מה כוונת המשנה לא קראו אינו עובר עליו? אינו עובר עליו ומותר לכתחילה לאכול את הכחל הזה. אם התבשל או ניצלה, מחלוקת ראשונים, גם בעמוד הקודם כבר דנו בזה באריכות, בכל אופן, אם הוא התבשל או ניצלה בלי לקרוע אותו, מותר לכתחילה. אחרי זה היה איקא דאמרי, שרב זרע אמר רב אמרו הפוך, לא. אינו עובר עליו ואסור, כלומר אסור לאכול אותו, אבל אם אדם אכל אותו, אינו עובר עליו כי זה רק מדי רבנן. אומר רש"י, רבי אלעזר שמע את האיקא דאמרי השני, שבעצם רב מחמיר ואוסר להשתמש בכחל אם לא קראו אותו. אז הוא שואל את זעירי, כשהוא הגיע לארץ ישראל, רב מקורו היה מארץ ישראל, הוא אמר, מסתם שם הוא למד את הדין הזה. אז האם אתה יודע מי אמר לרב, מי שענה לו ברייתא שאוסרת את הכחל אם לא קראו אותו? אך ויהיה. לרב יצחק בר אבודימי. הצביעו לו והראו לו, שם בני המקום, על רב יצחק בר אבודימי. הוא, רב יצחק הזה, הוא זה שדיבר עם רב בנושא הכחל. כשרבי אלעזר הלך לרב יצחק בר אבודימי, שאל אותו מה אמרת לרב? אמר לי, אני לא שניתי לו כחל כל עיקר, מה פתאום? אני לא אמרתי לו בכלל לאסור את הכחל, ולא כחל של מניקה, לא כחל של לא מניקה, שעוד מעט הגמרא תביא חילוק בין מניקה ללא מניקה, שום דבר, אני לא אמרתי לו בכלל להחמיר. מה שרב מחמיר ואומר שאסור לכתחילה, ורב בקעה מצא וגדר בגדר. רב מצא בקעה פרוצה וגדר גדר, זה משל, כמו שיש בקעה שדה. שפרוצה, אנשים עוברים, הורסים את מה שיש שם, אז גודרים גדר שלא יעברו. כך רב ראה פרצה בהלכה בנושא בשר וחלב, והלך והחמיר. כי מה קרה? דרב נקלה לתת-לפוש, נקלה למקום שנקרא תת-לפוש. שמעה להייתתה, ושמעה אישה אחת דקאמרה לחברתה, שאומרת לחברה שלה, ריבעא דביסרא, רבע של בשר, רבע ליטרה, ליטרה מידת משקל מסוימת, רבע ליטרה של בשר, כמה חלב הבא אליו השולה? כמה חלב צריך לשים כדי לבשל את זה? מה המתכון של בשר לבשל אותו בחלב? אמר רב שמע כזה דבר נחרד. אמר לג מירי דה בשר בחלב אסור. מה, הם לא יודעים שאסור לבשל בשר בחלב וגם לא לאכול את זה? אי עקב, אז הוא התעכב שם ללמד אותם את הדין. וכאסר להו כחלה. ושם הוא החמיר מרוב שהם הקלו בהלכות בשר וחלב עד שהם בישלו בשר וחלב. אז הוא כל כך החמיר להם שהוא גם אסר להם כחלים. אז זה לא עיקר הדין, אומר רבי יצחק בר אבדימי לרבי אלעזר. עיקר הדין מותר. רב החמיר באותו מקום. זה גם לא הוראה כללית, זה רק לאותו מקום בלבד. אומרת הגמרא, רב כהנא מתנה אחי. רב כהנא שונה את הסיפור בצורה שעכשיו קראנו אותו. שרבי אלעזר שאל את רבי יצחק בר אבדימי, רבי יצחק בר אבדימי אמר לו, אני לא אמרתי כזה דבר, רב רק החמיר במקום מסוים. לעומת זאת, רבי יוסי בר אבא מתנה בצורה אחרת. אומר רבי יצחק בר אבדימי, ענה תשובה אחרת לרבי אלעזר. הוא אמר לו ככה, אנא כחל של מניקה שניתי לו. כן, אני אמרתי לו ברייתא שאוסרת כחל של מניקה. מניקה. שיש בדדיה הרבה חלב כנוס, כי היא מניקה, עליה צריך להחמיר שאם לא קראו אותה, את הכחל הזה, אז אסור באכילה. לכתחילה. אם אכל לא עבר, אבל אסור לכתחילה. ומפלפולו של רבי חייא שנה לכחל סתם. אבל מפלפולו של רבי חייא, הוא שנה לו ויצא לו לרב שבכל כחל מדובר. אומר רש"י, מה זה פלפולו של רבי חייא? רבי חייא הוא מחודד מאוד, הוא מבין מעצמו, וכסבור שתלמידיו מחודדים כמותו, אז רבי חייא היה פשוט לו שרב גם כן מבין כל דבר. כשחזר הוא שנה לפני רבי חייא, ולכן, כשהוא חזר ושנה לפני רבי חייא, יש פה כמה הבנות, האם זה רבי יצחק בר אבודימי שאמר את הברייתא לפני רבי חייא, או שהכוונה שרבי חייא שנה את זה בתוך בית המדרש שלו, שנה לו סתם. בכל אופן, הברייתא נאמרה שם בסתם, בלי לפרש מניקה או לא מניקה, וסבור שיבין רב שאין אסור אלא מניקה, ולא הבין, רק שרב שמע את הברייתא שנאמרה על ידי מישהו, רבי יצחק או על ידי רבי חייא, והיא נאמרה בצורה של סתם, ורב חשב שאוסרים כל כחל, ומזה רב הוציא הלכה שאסור כל כחל שלא נקרא. אומרת הגמרא, רבין ורב יצחק בר יוסף, יקלעו לבי רב פאפי, נקלעו לבית של רב פאפי. הייתו לקמיו תבשילה דכחל, הביאו להם תבשיל של כחל, בישלו כחל שמה.
כמובן שעשו את זה בצורה שצריך, קראו ועשו כל מה שצריך. רבי יצחק בר יוסף אכל, רבין לא אכל. רבין לא רצה לאכול, אבל נראה שיש מקומות שאוסרים לגמרי לאכול כחל, והוא לא רצה לאכול. אמר אביי, אביי שראה שרבין לא אוכל, אמר עליו, רבין תחלה, רבין המשקל, רבין שיקל את בניו, הבנים שלו מתו. אז אביי קרא לו ככה, רבין זה ששיקל את הבנים שלו, אמי לא אכל, אני לא מבין למה הוא לא אכל, למה היה צריך להחמיר. מכדה הרי, דוויתו דרב פאפי, אשתו של רב פאפי, שאצלו הם התארחו, שהיא זאת שבישלה והיא אחראית שם על המטבח ועל המאכלים, ברטה דרבי יצחק נפחה אביי, היא הרי ביתו של רבי יצחק נפחה, ורבי יצחק נפחה מרא דעובדה אהבה. פירוש המילולי זה, אדון המעשים הוא, אבל הכוונה הוא זהיר במעשים טובים, מתקתק במצוות. אילו דשמיע לה מבין האשר. אם לא שאשתו של רב פאפי, שהיא בת של רבי יצחק, לא הייתה שומעת מבית אביה איך מכינים כחל, איך מכשירים אותו, איך מבשלים את זה, לא אבא עבדה, היא לא הייתה עושה. ואם היא עשתה, אז היא שמעה את זה מבית אביה, ובית אביה היה מדקדק במעשים. איך אתה רבין פתאום בא ומחמיר, אם רבי יצחק נפחה התיר, כי הבת שלו, אשתו של רבי, בישלה ועשתה כמו שצריך, אתה בא ומחמיר, הבא יקח התאמה. רבי סבר שמותר לאכול כחל אם עשו את התיקונים כמו שצריך. אומרת הגמרא, בסורה לא אכלה כחלה. בסורה נהגו לא לאכול כחל בכלל, לא צלוי ולא מבושל ולא קרוע, בכלל החמירו בזה. בפומבדיטה אכלה כחלה. בפומבדיטה כן היו אוכלים כחל. ספרת הגמרא, רמי בר תמרה דהו רמי בר דיקולה. רמי בר תמרה שנקרא גם בשם רמי בר דיקולה. ויש גרסה פה במסורת הש"ס, דהו חמוה דרמי בר דיקולה, שחמיו של רמי בר דיקולה, מפומבדיטה, שהוא היה מהעיר פומבדיטה, איקלה לסורה במעל ליום הדיקיפורה. נקלה לעיר סורה בערב יום הכיפורים. אפקינו כולי אלמא לקחלינו, שדינו. כל העולם, כל היהודים, שחטו בהמות לכבוד סעודת ערב יום הכיפורים, ואת הכחלים זרקו, כמו שאמרנו, בעיר סורה, לא אכלו כחל, זרקו אותם בחוץ. אז על איהו נקטינו אכלינו, אז הוא הלך, הוא היה מהעיר פומבדיטה, שם אוכלים כחל, אז הוא אסף את כל הכחלים שזרקו האנשי סורה, ואמר, חסך אוכל במקום לקנות בשר בכסף, היה לו בחינם, הם זרקו את הכל, אסף את זה ואכל את זה. הייתו על לקמא דרב חיסדא. אנשי העיר ראו אותו אוכל כחל, ידעו שאסור לאכול כחל, הביאו אותו לפני רב חיסדא שיברר איך יהודי אוכל דבר שאסור. אמר להם, מה הייתה אבידה אחי? שאל אותו, למה אתה עושה ככה? למה אתה אוכל כחל? אסור לאכול. אמר להם, מעט רד רב יהודה, דאכיל, אני מהעיר פומבדיטה, שם הרב, רב המקום, זה רב יהודה, רב יהודה מתיר אכילת כחל, אז אני אוכל. אמר לשאל אותו רב חיסדא, ולת לך נותנין עליו חומרי המקום שיצא משם וחומרי המקום שהלך לשם? המשנה מסכת פסחים אומרת שאדם שהולך ממקום למקום, הוא צריך להחמיר גם כמו החומרות של המקום שהוא היה שם, אבל גם כמו החומרות של המקום שהוא מגיע לשם. אז למה אתה מקל פה כמו המקום שלך? בסדר, במקום שלך אוכלים, תאכל שם, אתה פה, אתה צריך להחמיר כמו שפה נוהגים. אמר לחוץ לתחום אכלתינו. בגלל זה אני אכלתי את זה מחוץ לתחום, נכון? לא אכלתי את זה בתוך העיר, אתה צודק? הלכתי מחוץ לתחום, שם זה לא נקרא תחום העיר שלכם, ואכלתי שם. שאל אותו רב חיסדא, ובמה תביתינו? איך צלית את הבשר, את הכחלים, איך אכלת אותם? אמר לי בפורצנה. פורצנה זה חרצנים. אומר רש"י, הייתי ליד כמה יקבים, היה שם פסולת של ענבים שמהיקב זרקו בחוץ. לקחתי את זה, הבערתי את זה, ומה יש הזאתי? צליתי את הכחל. שואל אותו רב חיסדא, ודילמה מיין נסך אביה? איך עשית את זה? אולי זה שאריות של יקב של גוי וזה יין נסך ואתה השתמשת ביין נסך? אסור ליהנות מיין נסך וגם לא מהשאריות שלו, אז איך נהנת מזה? אמר לי, לאחר 12 חודש עברו, ראיתי שזה יבש לאחר 12 חודש. הגמרא מסכת עבודה זרה, רש"י מביא בדף ל"ד, אומרת שלחים אסורים אבל יבשים מותרים, ואלה אחרי 12 חודש הם כבר יבשים, אז עם אלה אין פה בעיה של יין נסך, זה שאריות ענבים, זה לא יין נסך. שואל אותו, ודילמה דה גזל אהבה, אולי זה של גזל? אולי יש פה בעיה של גזל, אולי זה שייך למישהו שהתכוון לקחת את זה ואתה עכשיו גזלת אותו. אמר לי, ייאוש בעלים אהבה, אני ראיתי שהבעלים שלהם התייאשו מזה, איך אני יודע? דקתחו באוכילפה. ראיתי, אומר רש"י, שזה כבר התקלקל ונרקב וכבר גדלו שמה עשבים, כל מיני סוגים של עשבים. ממילא הבנתי שהבעלים של זה התייאש מזה כבר, כי אם הוא היה רואה שזה נרקב, הוא היה לוקח את זה, אם הוא לא לקח, סימן שהוא לא רוצה את זה יותר. טוב, רב חיסדא מסתכל עליו, חזי דלא אבא מניח תפילין, והוא רואה שהוא לא מניח תפילין. בזמנם, בזמן חכמי התלמוד, עדיין הלכו כל היום עם תפילין. אמר לי, מה הייתה, מה לא מניח תפילין? איך יהודי, תלמיד חכם, הולך בלי תפילין? אמר לי, חולה מעין הוא. אז הוא ענה לו שהוא חולה מעין. כאן הגמרא עונה לנו את זה בלשון גוף שלישי, למרות שהוא בעצם אמר את זה על עצמו, אבל היות שלא נגיד את זה על עצמנו, אז הגמרא אומרת, חולה מעין הוא, רב
רמי בר דיקולה, רמי בר תמרה, הוא היה חולה מעיים, ולכן הוא אמר לו, הוא לא יכול להניח תפילין. למה? ואמר רב יהודה, חולה מעיים פטור מן התפילין, או חולי מעיים פטור מן התפילין. מי שיש לו חולי מעיים, הוא צריך כל הזמן ללכת לשירותים להתפנות, והוא תדיר, צריך להוריד תפילין, להחזיר אותם, להוריד, להחזיר, פטרו אותו מתפילין כל היום. שיניח תפילין מתי שהוא יכול, פעם אחת וזהו. כמו שהיום באמת היום נוהגים, שלא מניחים תפילין רק בזמן התפילה. חזי דולאו קם רמי חוטה. ראה רב חיסדא שגם אין לו חוטים, חוטי ציצית, הוא הולך עם בגד ארבע כתפות, בלי ציצית. אמר לה, מה הייתה מעלית לך חוטה? שאל אותו, איך זה שאתה בלי חוטי ציצית? אמר לה, תלית שאולי. ענה לו, רמי בר תמרה, זו תלית שאולה. תלית שאולה, מה דינה? ואמר רב יהודה, תלית שאולה, כל 30 יום פטורה מן הציצית. ממילא, הוא לא צריך לשים ציצית, כי היא שאולה. עד האחי, בין כך ובין כך שהם דיברו שם, הייתו עליה הוא גברה, הביאו אדם אחד, דלואב המוקר אבו אבו אמא, שלא כיבד את אבי ואמו. בעל לא אומרת מה בדיוק הוא עשה, אבל הוא לא היה מכבד את אבי ואמו, הביאו אותו לבית דין של רב חיסדא, כפתוהו, כפתו אותו על העמוד, מוכן להלקות אותו. למה? יש דין, כבר מסכת כתובות ראשי מביא את זה, שנכון שמלקות מקבלים למי שעבר על מצוות לא תעשה, עם עדים והתראה מקבל מלקות. אבל זה באמת על עונש על לא תעשה שכבר עשה. אבל מצוות עשה שאדם לא רוצה לקיימן, כגון שאומרים לו אדם עשה סוכה ואינו עושה, עשה לולה ואינו עושה, פה אין הגבלה, מכין אותו עד שתצא נפשו. גם כאן האדם הזה לא מכבד אבי ואמו, רצו להכות אותו עד שהוא יקבל עליו לכבד אבי ואמו. אמר להו שבקו, אז רמי בר תמרה אמר להם ולרב חיסדא, אתם צריכים לשחרר אותו, אסור לכם להלקות אותו. דתניא, יש ברייתא שאומרת, כל מצוות עשה שמתן שכרה בצידה, או כל מצוות עשה שמתן שכרה בצידה, אין בית דין שלמטה מוזערין עליה. בית דין שלמטה לא צריכים להיות אחראים עליה. למה? אומר רש"י, ברגע שיש מתן שכרה למען יאריכון ימיך, ככה התורה אמרה לגבי כיבוד הורים, אז אנחנו אומרים, לכך פירש מתן שכר. למה התורה צריכה להגיד שכר? במצוות אחרות התורה לא נתנה שכר. לומר, אם לא תקיימן, אז זהו עונשו, שלא תיטול שכר זה. אם תקיים כיבוד הורים, יהיה לך אריכות ימים. לא תקיים, לא יהיה לך חס ושלום. אבל אין עונש אחר, לכן במצוות שיש עליהם שכר מפורש בתורה, לא מלקים עליהם. מצוות סוכה, למשל, התורה לא נתנה שכר. ממילא, מי שלא רוצה לעשות סוכה, מקים אותו עד שיעשה. אבל בכיבוד הורים, לא צריך לעשות את זה, תשחררו אותו. אמר לחזין הלך דחריף הטובה. אמר לו רב חיסדא, אני רואה שאתה מאוד מאוד חריף. אמר לה, ענה לו רמי בר תמרה, אי אבית באתרי דרב יהודה, אכווין הלך ורופאי. אם היית בא למקומו של רב יהודה לפומבדיתא, שם הייתי מראה לך, או מה זה נקרא חריפות. במקומי אני הרבה יותר חריף ממה שראית כאן. כל זה הגמרא סיפרה לנו, בכדי שזה היה קשור לנושא של אם אוכלים כחל או לא אוכלים כחל. עכשיו לאחר שהגמרא סיימה לדון בדין כחל, הגמרא עוברת לדון בדין כבד. אמר לאביי לרב ספרא, אמר אביי לרב ספרא, כי סלקת לאטם, אתה עולה עכשיו לארץ ישראל, כשתגיע לשם, באי מיניהו, תשאל אותם מה דעתם של חכמי ארץ ישראל. כבדא מה אתון בה, איך אתם נוהגים לגבי כבד? כבד, כידוע, הוא מלא בדם. אביי רוצה לברר מה בני ארץ ישראל נוהגים לגבי הכבד. האם הדם שבו אסור או מותר? זאת אומרת ככה, כלל הוא שכל עבר בבהמה, הדם שבתוכו מותר. זאת אומרת, כל שאתה אוכל את העבר עם הדם שבתוכו, דם שלא פירש מתוך העבר, מותר באכילה. לכן אם אוכלים בשר חי, אפילו שהוא מלא דם, לא צריך מליחה, לא צריך שום דבר, אפשר לאכול אותו ככה. רק ברגע שהדם פורש ויוצא ממנו, אז הדם הזה נאסר מן התורה, בלא תעשה, יש דם הנפש, יש דם אחר, אבל בכל אופן ודאי שהוא אסור מן התורה. עכשיו, לכן אסור לבשל בשר רגיל ללא מליחה, כי כל עוד שלא הייתה מליחה, אז לאכול אותו חי אין בעיה כי האדם בלוע בתוכו, אבל כשמבשלים אותו הדם יוצא החוצה, וממילא הוא נאסר, ואחרי זה הוא חזרה בולע את הדם, ונאסר מהדם הזה שזה דם אסור כבר. זה בכל סוגי הבשר, לכן צריך מליחה להוציא את הדם, או צליה. בצליה בעצם הדם שיוצא נופל למטה, ומה שנשאר נשאר, אין בעיה לאכול את מה שנשאר, מה שנפל, נפל ולא חוזר. זה לגבי בשר רגיל. אביי שואל מה הדין לגבי כבד. כבד, אין אפשרות להוציא את כל הדם שמתוכו, תמיד יישאר בו דם. השאלה, האם אפשר לבשל אותו אולי בקדרה? ונאמר שהדם שבכבד זה לא דם רגיל, דם של כבד מותר באכילה. למה? מאחר שהגמרא אמרה בדף קופטט שהתורה אסרה לנו אכילת דם והתירה אכילת הכבד. זאת אומרת שאולי הכבד והדם שבו לא נחשבים בכלל דם, הם נחשבים דבר מותר. אז אביי שואל, מה סוברים בארץ ישראל? האם
דם של כבד לא נחשב דם, ואז אין בעיה לבשל את זה, או שמא זה נחשב דם, ואז אסור לבשל את זה. כי סליק, כשרב ספרא עלה לארץ ישראל, אשכחה לרב זריקה. אז הוא מצא את רב זריקה שם, ושאל אותו. ענה לו רב זריקה, אמר לרב זריקה, לרב ספרא, אנא שלקי לרבי עמי ואכל. אני בעצמי שלקתי, בישלתי לו במים את הכבד לרבי עמי, והוא אכל. זאת אומרת שמותר לאכול כבד שהתבשל במים. כי אתה לגבי, כשחזר רב ספרא מארץ ישראל, והגיע חזרה אל אביי וסיפר לו, שאלתי את רב זריקה, רב זריקה אמר שהוא בישל רבי עמי ורבי עמי אכל. אמר לו אביי לרב ספרא, למסר נפשה לא קמי בעיה לי. זה גם לי לא הייתה שאלה שהיא לא אוסרת את עצמה. היא מבשלים חתיכת כבד בתוך מים. היא לבד נמצאת בסיר עם מים ויוצא ממנה דם. אין ספק שהיא לא נאסרת. אדם שיוצא לא חוזר חזרה לתוכה ולא אוסר אותה. כי קמי בעיה לי למסר חברתה. השאלה שלי הייתה אם היא אוסרת חברות שלה, אם היא מבושלת יחד עם חתיכות בשר אחרות, האם אותם היא אוסרת. למה? אומר רש"י, היא עצמה, כיוון שהיא טרודה לפלוט, היא לא בולעת. זה כלל, דבר שטרוד לפלוט ולהוציא, לא בולע. לכן היא מוציאה דם, אז היא לא בולעת בחזרה, ממילא היא לא נאסרת. אדם שבתוכה עוד לא פרש, מותר עדיין. אדם שיצא לא חזר אליה, אין בעיה. השאלה עם חתיכות אחרות שאין בהם דם, שהיו בתוך אותו סיר והם בלעו מהדם שיצא מהכבד, האם הם נאסרו כי יש פה דם גמור שיצא והוא אסור והם אסר אותם, או שנגיד, כמו שאמרנו, שהדם של הכבד הוא לא דם אסור. שואל אותו בחזרה רב ספרא את אביי, מה ישנה למסר נפשה דלא מבעיה לך? אני לא מבין רגע. אז אם אתה אומר שלאסור את עצמה אין לך שאלה שהיא לא אוסרת, איך אתה יודע את זה? כי כנראה אתה למדת את המשנה. דתנן, המשנה אומרת, מסכת תרומות, אינה נאסרת, כבד לא נאסר אם בישלו אותו. אז למסר חברתה נמי לא תיבה אלך. אם אתה יודע את המשנה הזאת, אז גם אל תשאל אותי אם היא אוסרת חברותיה. למה? דתנן, הכבד אוסרת ואינה נאסרת. אותה משנה אומרת בפירוש, כבד אוסר מה שמתבשל איתו ולא נאסר בעצמו. כמו שהסברנו, הוא אוסר דברים אחרים כי הם בולעים את הדם שלו, הוא עצמו שהוא פולט אז הוא לא בולע ולכן הוא לא נאסר בעצמו. משנה בסדר זרעים, מסכת תרומות. אז מה אתה רוצה שאני אשאל? מה הספק שלך? והמשנה מסבירה מפני שהיא פולטת ואינה בולעת. אמר לדיל מעטה בכבדה דאיסורה. לא שאני לא יודע, אני יודע את המשנה הזאת, את כולה באמת. אבל אני סובר שאולי המשנה הזאת מדברת על כבד של איסור. כבד טרפה למשל, או כבד מאיזה בהמה טמאה וכדומה. ומשום שמנוניתה, ושם הספק הוא מצד השמנונית. אבל משום דם, אמי, ואני שואל, משום דם, על זה לא מדובר במשנה, לא ברור שהמשנה מדברת. מסביר לנו רש"י, מה זאת אומרת? משום שמנונית, כאמר המשנה, דאוסרת את המתבשלים. עלם, לפי שבולע מן הטרפה, כבד, חוץ מהדם שבו, יש בו גם טעם של בשר, של כבד. והטעם הזה יוצא, והחתיכה האחרת שנמצאת עם הכבד, אם הוא כבד של טרפה, בולעת את אותה שמנונית ונאסרת. ואינה נאסרת אם שלאתר היא, ובשלה עם טרפה, אינה נאסרת לפי שטרודה לפלוט כל שעה ואינה בולעת כלום. זאת אומרת, הכבד אוסרת, אם הכבד הוא כבד של טרפה, אז הוא פולט איסור, ואז החתיכות האחרות שאיתה נאסרות לא בגלל איסור דם, אלא מצד איסור טרפה שבה. ואילו היא עצמה, אם היא קשרה ועל ידה יש חתיכה אחרת של טרפה, היא לא נאסרת, כי כיוון שהיא בולה, פולטת דם כל הזמן, אז היא לא בולעת טעם של איסור, ולכן היא לא נאסרת. אבל זה מצד איסור. אבל דמה דנפיק מינה דקשרה מבעיה לי. אומר רבי, אבל אני שואל על הדם שיוצא מכבד כשר. היא אסיר אחרינה, אם הוא אוסר אחרים, היא לא. דאיקה למאמר, דמה דאתרה הוא. אפשר לומר שזה דם של יתר, שהרי היא קרה דם. כל הכבד זה דם, אז מה אפשר להגיד שהדם הזה הוא דם אסור? וכל זמן שלא פירש, פשיטה לדמות, אבל פירש מבעיה לי מאי. כשהוא פירש, יש לי שאלה, האם הדם כשהוא פורש, דם של כבד, הוא נאסר כמו כל שאר הדם, או שם הדם של כבד מותר לתמיד? הגמרא בדף קופי ד' בעצם ממשיכה את הסיפור מה רב ספרא שוב פעם הלך לארץ ישראל ובירר בשביל הבאי בנושא, ובכלל כל הסוגיה של כבד תמשיך בדף הבא בעזרת השם.